טוב, בואו איתי להתאפר, בואו נתחיל מהגלוס היפה הזה. לא שמתי פילטר בכוונה שתראו איך אני מתאפרת. סורי איך שזה נראה בלי פילטר, אבל אם אתם רוצים תכתבו לי בתגובות, אני בסוף אשים פילטר. אני אנסה למחוק את הסרטון ולעשות מחדש רק עם פילטר. אתם יודעים מה? דקה חכו, אני אעשה. טוב חברים, בסוף לא שמתי פילטר, אבל הספקתי להתאפר ככה. טוב, סתם חברים, אני לא התאפרתי כמו שהבטחתי, שמתי פילטר פשוט. תקשיבו, אם אני לא מתעניינת בבדיחות, תגידו לי למטה, אני לא אעשה. אני חושבת על המגירה. סורי שלא עשיתי סיור במגירה שלי. רציתי לעשות, אבל לקחו לי את הטלפון. ככה אני נראית כמה דקות, כי לי יש לי המון. יש לי עוד אחד. בה יש הרבה כאילו דברים לשיער ואיפור ודברים מהעניינים. אני אכתב אותם במגירה גדולה. בסוף הסרטון, בסוף הסיור אני אעשה אני אראה לך איך שלי נראה. טוב, אז יש לי כאן מגן שלא ראו שקוף. הנה, זה מסרק והדברים האלה. אני לא יודעת למה אני שומרת את זה שם, אבל רק שתדעו לא להשתמש בזה בבית, זה מסוכן ורצח. טוב, בואו אני אראה לכם את השידה. ככה זה נראה, תראו את הדבר היפה הזה. יואו, ותראו. כאן אני שומרת את התמונה שלי מכיתה א', ואני ליטרלי עוד לא בכיתה. סתם אני בכיתה, אבל בטח אמרת שאני לא בכיתה. אבל חכו דקה, אני אדבק לאמא שלי וכתבו כשאני אוכל להעמיד אתכם. טוב, יאללה, בואו. אתם יודעים מה? לא צריך להעמיד. בקיצור, אני כאן. בואו לעוד ולוג שעומד להיות עוד לא יודעת כמה ימים, אבל יכול להיות שהיום ביוש. זה עדיין לא ביוש, אבל ממש עוד מעט הוא נגמר, עוד מעט אבל.